עכשיו אנחנו הולכים לעשות משחק. בהתחלה צריך פעם אחת, פעם השנייה 2 וה-3 ככה. בואו נתחיל. אנחנו עכשיו 2. 3 זה כבר יותר קשה. צריך 4. מה שלי עושה, יאללה. 1, 2, 3, 4. בגלל ששתינו לא עברנו, כאילו לא אחד היה ביותר, עושים עוד ניסיון כל אחד. יאללה, מתחילים. 1, 2, 3, 4. צחתי! 5 כבר. תתחיל. 1, 3, 4. ואם הוא מנצח, אם הוא מצליח, מנצח. מנצח זה מיכאל. יאללה, זה הסרטון. יאללה, ביי.